שלום וברכה לכולכם. רבים מדברים על השאלה מי הוא יהודי, ויש שרצו לומר עוד יותר לפי הקבלה שיכול להיות שיש גוי ביהודי, וזה נכון, ויכול להיות שיש יהודי בגוי, וזה ממש לא נכון, וזה שקר וקשקוש. אז בואו נדבר על זה. הרצון שלנו הוא רצון פנימי של להשפיע, וזו רמה גבוהה. יש יהודים רבים, לצערנו, שיש בתוכם רצון גדול מאוד של אגואיזם ורצון גדול מאוד של לקבל, וזה בעצם הגוי שביהודי. אבל צריך לזכור שהפוטנציאל והיכולת הפנימית של יהודי או יהודיה היא תרי"ג מצוות, 613 מצוות, כאשר לגוי יש רק יכולת של 7. זה לא עושה אותי טוב יותר, זה יוצא את החיבור שלי אחר מול בורא עולם. לכולם יש צלם אלוקים. והחיבור של גוי אבל הוא 7, והחיבור שלי, או שלך שלך, הוא 613, כמעט פי 100. כלומר, קרוב ל-10,000% יותר. שהדבר הזה אומר שאין אפשרות שיהיה בתוך גוי את היהודי שבו. יש לו יכולת להשפיע, אם והיה והוא רוצה, ואלה חסידי אומות העולם. אבל כבר נאמר, ונבין, עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. ולכן אין לנו עניין לקרב את הגויים, להשקיע בזה זמן, לצאת מדרכנו לקרב את הגוי, או גם גוי לא כלול בכלל, ואהבת לך כמוך, כמוך זה מי שכמוך, סליחה, בתורה ובמצוות. אז כן, אנחנו אוהבים את כולם, כן, אם מישהו מבקש ממני עזרה, אני הראשון שאתנדב לעשות את העזרה. כן, לכל אדם יש לו צלם אלוקים, ואני אמור למות ולא לגעת בציפור קטנה של גוי. אבל הנשמה שיש לי היא נשמה מסוג מיוחד שבאור עולם נתן. אחרי 120, נשמה של יהודי תלך לעולם הבריאה, או יהודיה. נשמה של גוי תלך לעולם העשייה. לא יכול ולא יהיה שום קשר בין העולם העשייה, באמצע עולם הלכים הצירה ולמעלה עולם הבריאה, ולא יכול להיות שום קשר בין גוי ליהודי בעולמות העליונים. ולכן כל קשר שהתחיל בעולם הזה בין בעל ואישה, בין בני זוג יהודי וגויה, יהודיה וגוי, אין לו שום קיום וזכר בעולמות העליונים. הדבר היחיד שאפשר זה מה שכתוב בקבלה, וזה קשורה בו כמו כלב, ככלב. הכוונה שאותו בן אדם שהיה לו יחסים עם גויה, לפי הקבלה יתגלגל בכלב או בכלבה, או שהוא יחזור בתור גוי. וזה נקרא בשם נשגז, שזה נידה, שפחה, גויה או אישה זונה. נשגז. ולכן המושגים האלה, אני אומר את זה בהרבה אהבה, הרבה חמלה והרבה כבוד והרבה ענווה, אבל זאת המציאות. אז לכן הקדוש ברוך הוא יצר מלכתחילה כל כך הרבה הלכות שמפרידים בינינו במלבוש, בשם, בשפה, במאכלים, לא לאכול את פתם ולא לישא את ביתם, שמיורידו אותנו לתוך העבודה זרה, וזו עבודה זרה שהם חיים בתוכה, או פגניזם גמור במזרח, או הנצרות שבכלל עבודה זרה שמאמינה בשיתוף תמי. ולכן כל אחד, כל עם יגדל למינו. לא מרבבים דשא עם תפוזים ולא תפוזים עם קישואים. כל אחד הוא מין למינהו, וכל אחד צריך לחיות את חייו בדת שלו, בתרבות שלו ובחיבור המיוחד שלו עם בורא עולם. לכן לשונים מן העם, ונזכור שיש את הגוי בתוך היהודי שבנו, שזה הרצון לקבל, אבל אין אפשרות של בתוך גוי יהיה את היהודי שבו, יכול להיות לו בחינת להשפיע, אבל זה בכלל לא הופך אותו אף פעם להיות יהודי, כי החיבור שלו בעולם הוא שונה, ככה ברא בעולי עולם, הוא עוזר גזרות גזר, חוקק חוקים של כל העולמות, ככה הוא יצא. הולכם ינעם, ודי לחכימא ברמיזא.